אז הוא היה מתאר, אני זוכר שהוא תיאר את זה באיזה כנס רבני, וכך הוא סיפר. הוא סיפר שמשה רבנו שולח את אהרון הכהן, והוא אומר לו, לך תעצור את המגפה עם הקטורת. עכשיו, אהרון הוא שיא הענווה, כן? והוא צריך לעצור את המלאך שהוא שיא התקיפות ושיא הרוע, כן? ובא אהרון לאותו מלאך שכולו עיניים, ועם הקטורת אומר לו, מחילת כבודו, אולי תעצור. אמר לו, זוז, זוז, זוז. אולי כבודו ימחל לי ויפסיק עם המגפה. אז הוא אומר לו, מי אתה? עוף מהדרך. הוא אומר, תשמע, משה רבנו שלח אותי, לעצור אותך, אתה חייב לעצור. הוא אומר לו, מי סופר אותך? אני שליח של הקדוש ברוך הוא לעשות מגפה. הוא אומר, כן, אבל משה אמר לי שאי אפשר. אתה צריך לעצור. הוא אומר לו, זוז. אהרון הענב הזה תופס את המלאך שגובהו 2,000 פרסה ושם לו ככה, תופס אותו בצוואר וכופף אותו ואומר לו בוא בוא בוא. לוקח אותו. לאוהל של משה ואומר לו בוא, משה קורא לך, מה אתה עושה? משה אומר, תעצור. אומר לו, מי אתה? אלוקים שלח אותי. אומר לו, אבל תגיד לקדוש ברוך הוא שמשה אמר לעצור. והמגפה נעצרה. שילוב פלאי של עוצמה וענווה, שמשה ואהרון ביחד עושים אותה, וכך שורה שכינה בישראל, וכך נעצרות מגפות בישראל. וזה דבר שאנחנו חייבים אותו. חייבים את כל העוצמה עם כל הענבה. אין דרך אחרת. זו הדרך לנצח. ואחד הציורים שיש לי בראש על הנושא הזה, אמר לכם, זה ציור מפרשת בלק. הרי בלק, כשהוא מתנבא, הוא אומר מילים שאנחנו לא היינו מעיזים לומר אותם. לא היינו מעיזים לומר אותם. אני אקרא לכם כמה פסוקים עם תרגום, בסדר? כשבלעם מברך ואומר, מדבר על עם ישראל, אז הוא אומר לו, איך תהיה המלכות של עם ישראל? אז הוא אומר, המלכות תהיה וירום מהגג מלכו, ותנשא מלכותו. מה פירוש ירום מהגג מלכו? אז רש"י אומר, מדברים פה על שאול. שאול שהתכונה העיקרית שלו מה היא? גובה וענווה. והוא זה שמכה את הגג, נכון? מה פירוש וירום מהגג מלכו? שהמלך יהיה יותר מהגג. אם נתרגם את זה לעברית, בעדינות, אתה אומר שהוא יהיה יותר מאמן. נשמע יותר טוב. יותר חריף. יותר מהיטלר. בן גוריון יהיה יותר מהיטלר. אפשר להכיל את זה, נכון? מה זה הדבר הזה? איזה ברכה הזאת? איזה ברכה הזאת? יש פה איזה ברכה, זה מופיע בתורה. פירושה, לא ברוע כמובן, אבל אין ספק שהיטלר היה מלך מלך. ידע לשלוט בעולם. בהתחלה באירופה, אחר כך בהתחלה בעם שלו, אחר כך באירופה. למטרות רעות. עם דמיונות לשלוט בעולם לאלף שנה. אומר לנו בלעם, מהזווית שלו, וואו, איזה עם אתם. אתם בסוף תהיו יותר חזקים מהיטלר. עם כוח שליטה כמו שלו. אנחנו לא רוצים את זה בכלל. אבל
על עוצמות כאלה מדובר. קרא שכב כארי וכלבי מיקימנו. אחרי השם הלכו כאריה ישאג. כמובן, לא לטרוף, כן? זה לא העניין שלנו. אבל זה חייבות להיות עוצמות כאלה. ויש סיפור, שאני רוצה לספר לכם אותו, ממש בתמצית, אני מניח שכולנו מכירים אותו, אבל אני רוצה ללמוד אותו איתכם. יש סיפור בגמרה על שלמה המלך שבא לבנות בית מקדש. וכמו שכולנו יודעים, במקדש לא נשמע כלי ברזל מיבנותו, והוא צריך את השמיר. והוא שואל איך משיגים את השמיר, הגמרא אומרת, מי שיוביל אותו אל התולעת המיוחדת הזאת זה השדים והשדות, כן? הוא צד כמה מהם, לוחץ אותם, אומרים, תשמע, זה לא אנחנו, זה השמדי, הוא יודע. השמדי, כל אחד שומע בשם שלו, שמד, להשמיד. זה מלך השדים, כן? ואיתו צריכים להשתמש בשביל להקים את בית המקדש. במילים אחרות, יש כוח במקום הזה שהוא מסוגל גם לקחת את הכוח ההשמדה הזה למקום בונה. ויש תיאור בגמרא על בנייה ובני יהודה. בנייה הוא, מה אתם שומעים? בנייה. איך בנייה ובני יהודה בתחכום הולך ומצליח לכבוש את השמדי ולהוביל אותו בדרך מאוד מעניינת. באמת זה עניין לשיעור שלם, איך הוא תופס אותו ואיך הוא צד אותו ואיך הוא שם עליו שרשרת עם שם השם. ומביא אותו לשלמה והוא שואל אותו איך אני משיג את השמיר. הוא אומר לו, יש תרנגול בר, הוא יודע איך להשיג את השמיר הזה, כי השמיר הזה נועד לשבור בשביל לבנות. דהיינו, התרנגול בר הזה לוקח את השמיר, שם אותו על סלעים, מרסק אותם, נוצרים סדקים בין הסלעים, ובתוכם שם זרעים. העצים, כמו שאנחנו יודעים, מפרקים את הסלעים, וכך העולם הולך ומתיישב. השמיר נועד לשבור בשביל לבנות. וזה, את הסוד הזה יודע רק השמדי. הולך בנייהו, שם זכוכית על הגוזלים של הדוחיפת, או תרנגול הבר, הוא מביא את תולעת השמיר, לוקח אותה, איתה בונים את בית המקדש, שהוא אמור להביא לעולם אור ושמחה ושלום, ולא יישא גוי גוי חרב, ולהביא משוש כל הארץ, ומלא הארץ דעה את השם כמים להם יחסים, וכל הברכות האלה. מספר את הגמרא, שיום אחד ככה יושב שלמה עם השמדי ואומר, תגיד לי, מה הייתה זה? מה זה הברכה הזאת של בלעם שהוא ברך את עם ישראל כתועפות ראם לו? הגמרא אומרת, כתועפות אלו המלאכים, ראם אלו השדים. אני רואה אותך, כזה נרבך, מה, איזה ברכה זאתי שאנחנו יותר מכם? אני אומר אותך פה ככה עם כבלים, לא מסוגל לזוז, כולך מקופף, כולך, כאילו, מה העניין הזה? איזה ברכה? אלה, קרא שכב כארי, וכלבי. הוא אומר לו, השמדי, זה לא... אני יכול להראות לך אם אתה רוצה. מספר את הגמרא שהוא אומר, תן לי את השרשרת, שחרר את השרשרת, תן לי את הטבעת שלך, אני אראה לך. אומרת הגמרא, שלמה התפתה,
משחרר את השרשרת, נותן את הטבעת, שכתוב עליה השם השם, השמידאי בולע אותה, שם יד אחת ברקיע, יד אחת באדמה, כאילו פתאום הוא מתמתח לגובה משמיים עד לארץ, בולע את שלמה, מעיף אותו 400 פרסה. כאילו מעבר לגבולות ארץ ישראל, מחליף את זהותו, בן המלך ואני, מכירות, כל זה מתחיל שם, מחליף את זהותו, יושב על כיסא המלך. ומתנהל כמו השמדי, לא כמו בניהו. מתחיל לנהל את המלכות באופן שדי, לא בונה. כן? כך מספר את הגמרא, ושלמה מסתובב ואומר לכולם, אני שלמה הייתי מלך בירושלים, אומר לו, קח שתי שקלך. אני קהלת, בן דוד, הייתי מלך בירושלים, עזוב, טוב, מה אתה רוצה? וככה מקבץ נדבות ממקום למקום, עד שמגיע לסנהדרין ואומר להם, אני שלמה. מסתכלים עליו, אחי לקטן, לא נראה כמו שלמה. שלמה יושב לכיסא מלכותו, מה אתה מקשקש? והוא בא עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, עד שהם אומרים, אתה יודע מה, בוא נבדוק. בודקים, מסתבר שזה הוא, והוא חוזר למלכותו. עד כאן הסיפור בגמרא, וברשותכם, אני חייב לומר לכם משהו, כשאני קראתי את הסיפור הזה, מה שאני קראתי פה, ששלמה לא יודע לא מה הכוח של השמדאי, מה הכוח שלו. הרי מה אומר לו בלעם? על מי הוא אומר כתועפות ראים לו? עליו. אתה צריך את השמדאי שיגיד לך מי אתה? ואם אתה ככה, אז מה אתה נותן לו שיקח אותך ויבלע אותך ויזרוק אותך? אתה נותן לו את הכוח. אתה נותן לו את הטבעת עם שם השם. אתה ברפיון שלך? כן, שלמה בסוף כן. יש פה איזה מקום של רפיון. אם היותו שלמה המלך, חכם מכל האדם, החוכמה לא עזרה לו. החוכמה לא עזרה לו. ואני רוצה לומר לכם איזה משהו, זה בא בהפוכה. מה פירוש? כולנו מכירים את הסיפור על שלמה. אנחנו צריכים זהירות שדברים על שלמה, כן? אבל כששלמה כתוב, כששלמה, סיפור כולנו מכירים, ששלמה מגיע לחנוך את בית המקדש, אז ננעלו השערים, לא נפתחו. ושלמה בא ואומר, שאו שערים ראשיכם, וינשאו פתחי עולם, ויבוא מלך הכבוד. מה? חצוף? מלך הכבוד? מה מלך הכבוד? אתה מלך הכבוד? אומרת הגמרא, רעתו בטרה למבלעי, רצו אחריו השערים לבלוע אותו. איך זה נראה? לא יודע. נסו לצייר את זה בראש. יום חנוכת המקדש, כל ישראל מגיע מדן עד באר שבע, כן? כל עם ישראל מגיע, כהנים, מחכים להשראת שכינה. אין מצב, לא נותנים לו להיכנס. רגע, השקענו, בנינו, זה, זהב, כסף, ארון הקודש, מנורה, הלוחות, מה? תן להיכנס. שום דבר. ננעלים שערים. רעת ובטרה, לא רק ננעלים, כמעט רודפים אחריו לבלוע אותו. כמעט, לא יודע מה, כמעט כוח בעדתו, לא? אבל לא, לא אני, לא אני. השם מלך הכבוד. סליחה, טעינו, מחילה. עדיין לא נפתחים השערים. עד שהוא מבקש, ריבונו של עולם, לא בשבילי, בשביל אבא, בשביל דוד. ככה, אם כך, בסדר.
נפתחים השערים, נכנסים, שורה שכינה וכו'. אז פעם שמעתי מאבא שאומר, אחד המקומות היחידים שלא נחרב בזמן החורבן, זה השערים. כתוב שטבעו בארץ שעריה. וכשעתיד להיבנת במקדש, אז הם יחזרו ויעלו. כן? כל המקדש ירד מן השמיים, שערים לא. אין צורך. אלא הם לא צריכים את התיקון הזה. למה? כי הם ידעו מה לעשות. אז רגע, שלמה, מה? טוב, הייתה פה טעות? הייתה פה טעות לשלמה? הייתה פה טעות לשערים? או שלא הייתה טעות? כנראה שלא הייתה טעות. אם לא נפתחו השערים, כנראה שהייתה בשלמה זו נקודה של קצת גאווה. קצת. סליחה שאנחנו מדברים. אבל מסתבר שענווה מביאה עוצמה וגאווה מביאה חולשה. בדקות. כי כשאדם יודע שהוא תחילתו באפר, בסופו לאפר, והוא, אז אני כלום, נכון? אז יש לו עוצמה, כמו משה, לבוא לפרעו ולהגיד לו, שלח את עמי. וכשפרעו אומר לו פעם אחרונה לא, אז הוא אומר לו, חביבי, לא תישאר פרסה. מה זה לא תישאר פרסה? שלמה, פרעו המלך, האבא של המלכים, הוא יודע מה זה, איך להפוך את כולם לעבדים. לא רק את העם שלו, את העולם. הוא יודע לשלוט. הוא יודע לשלוט, הוא יודע איך לקרקס את כולם. הוא יודע לצוות אפילו ציוויים, כל הבן האל, הכל. הוא יודע לשלוט. בית עבדים. הוא המלך של בית העבדים. הוא הפך את כולם לעבדים. הוא המלך האולטימטיבי. הוא אומר לו, משה, אני למד אותך פרק בהלכות מלכות. ירדו כל עבדיך אל אליי והשתחוו. ואומרו, קום, צא אתה וכל העם אשר לרגליך. וכך קורה בסוף. כי משה לא מביא את עצמו. אז הוא מביא את העוצמה של מלך מלכי המלכים. וזו עבודה. אחרי שהייתי ילד, אז פעם אבא הראה לי, זה סיפור שהלך איתי שנים רבות בעבודת הרבנות. סיפור, הבן איש חיים הביא אותו, סיפור מרתק. הוא מספר שמישהו פעם שאל אותו שאלה. זה תלמיד חכם שהיה יושב ולומד בלילה באיזה מקום, וחוזר בלילה מאוחר הביתה, ככה הרופא לו רשי, תוספות, רמב"ן, רשב"ר, כל הלשונים יושבים לו בראש. חוזר הביתה, בימים מהם שלא היה חשמל, רואה באחד הבתים אור דלק. מה זה בטח, זה חולה, אולי יולדת, אולי... מה פתאום אור דלק בלילה? לא היה בימים מהם. ככה רץ כולו ללכת לעזור, הוא נכנס לבית והוא רואה, לא עלינו, אנשים יושבים, משחקים קלפים. קלפים, כסף, זה, שותים, מדברים. והוא כולו בא ממקום של בית מדרש, הוא אומר, וואי, מה זה, סליחה, לא נעים, חשבתי שמישהו חולה פה וזה. והם רואים אותו, הוא אומר, תשמע, לא נעים. מה אתם עושים? מה, קלפים? אישה מחכה בבית, ילדים בבית. הכסף של המשפחה, אתם משחקים עליו. אתה יודע מה, טעינו, באמת, סליחה, מכילה, אתה יודע מה? בוא. יש פה את הזיתונים על השולחן, כל אחד שווה כמה... כך אתה, הנה, אתה תהיה, לא, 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 באמת לא. כך, מה נעשה? למי נחלק אותם? חלק מהמשחק, אנחנו לא נשחק עכשיו. כך, לך, אנחנו... בקיצור, לוקחים את הכסף, דוחפים לו בכוח ליד,
סוגרים את הבסטה, כל אחד הולך לבית שלו, ונגמר המשחק. טוב, הוא בא הביתה, אמרו לי, אשתו תראי, לא נעים, אבל זה כך קרה, הנה, יש לי, צריכה משהו, יש לך. טוב, הם חיים ברווח כמה חודשים, אולי זה חצי שנה. אחרת שנה, חצי שנה נגמר הכסף. והוא אומר בליבו, אני הולך ללמד, עומד. הוא אומר, אולי יש עוד אנשים שצריכים עזרה. מסתכל ימין השמאל. ואתם צוחקות. והוא הולך והוא רואה ככה בזווית עינו, בדיוק באותה דירה, אור. אמר, אולי יש שם איזה יולדת או משהו? הולך, דפק בדלת, רואה אנשים משחקים קלפים. הוא אומר, וואו, חשבתי שיש פה יולדת. מה אתם עושים? וזה. הוא לא הולך, לך. בוא, תראה, אישה אחר כך בבית. זוז הצידה. בקיצור, הוא ממשיך לדבר, תופסים אותו בגרונו, בועטים אותו מכל המדרגות, מוצא את עצמו חבול בסוף המדרגות. הולך הביתה כולו תמה, מה קרה? טוב, לא צריך לספר לכם את ההמשך. מה קרה, איך בפעם הקודמת יצאתי ככה, והיום יצאתי ככה. הולך לרבי יוסף חיים בעל הבן איש חי, ושאל אותו. טוב, התשובה הברורה. למה מדריך אותך, אחי? פעם ראשונה באת עם השם, עם השכינה, עם התורה. מי יעמוד לפניך? פעם שנייה באת עם, עם האוברדרפט. אז הכל נהיה אחרת. איזה סיפור על הרב אליהו, שבטח כולכם מכירות, אבל זה הסיפור. היה גביר אחד ב... ניו יורק, הכרתי אותם. עשיר, כמו לא יודע מה. בבית שלו, באושן פארקווי. וילה, מקום בין המקומות היקרים בניו יורק. המעקה שאתה עולה לה... מהכניסה, עשוי זהב, עשיר. אתה נכנס לבית, הכל אומר כבוד. והוא, היהודי הזה, יום אחד בא לאבא, אומר לו, החיים שלי לא חיים. אתה, החיים שלך לא חיים? כל עיני ניו יורק נשואות אליך? מה קרה? הוא אומר, יש לי בן יחיד, הוא הולך עם גויה. מה יהיה? כל הכסף שלי ילך לגויה. ילדים גויים, נכדים גויים. מה אני עושה? בשביל מי אני אמן? מה זה? הכל ילך. מה אני אעשה? ואמרו, דיברת איתו? אמר, כן, דיברתי איתו. שלחת הרבנים לדבר איתו? אמר לו, כל רבני הקהילה דיברו איתו, ולא יצא כלום. הרבת, הרב תושיע אותי, זה עניין של חיים ומוות. אמר לו הרב, תן לי לדבר איתו 5 דקות. טוב, הבן מגיע יחד עם החברה הגויה, כולו ככה. הבן של העשיר של ניו יורק נכנס, הולך האבא אומר לבן, שמע, יש פה איזה רב, יש לדבר איתו 5 דקות. הוא אומר, עזב אותה והרבנים שלך וזה. הוא אומר, תעשה לי טובה, דבר עם הרב 5 דקות. הוא אומר לו, מה, אני יודע מה אתה רוצה, לא מתאים לי, אני בדרך שלי, אתה בדרך שלך. הוא אומר לו, אבא, אני מתחנן לפניך, רק 5 דקות. הוא אומר לו, רק 5 דקות, יותר עוד תציק לי? הוא אומר, לא אציק לך יותר. טוב, הבן אומר לחברה שלו, הגויה, חכי, אני חוזר פה עוד 6 דקות. ואומר הבן לרב, איפה הרב שלך? אומר לו, הנה הרב, אומר אפשר, נכנסים לחדר. יושב הרב, מדבר איתו, 5, 10, 15 שעה, אחרי 15 שעה יוצא מהחדר, כולו בוכה. ניגש לאבא שלו, נשק לו את היד, אומר לו, אבא, מה שאתה רוצה אני אעשה. אבא התחיל לבכות. התהפך לו העולם. כל כך התרגש. אמר הרב, איך אני אחליט לך את הרבה? אמר, הכל בסדר, לא צריך, הכל בסדר. הרב, אני חייב, אבל הכל בסדר. אבל עשיר, איך אומר תודה רבה? כסף. מוציא פנקס צ'קים, כותב צ'ק $1,000,000. אמר, הרב, זה תשלום קטן ממה שעשית. הרב מסתכל על הצ'ק, מחייך, אומר, תודה רבה, מה אני אעשה איתו?
אבל תן לי אשתך, תן לי עדין, תקנה בית, משהו. אמר הרב, אני לא צריך, יש לי משכורת, הכל בסדר, כך. אמר הרב, קח תן את זה לישיבה. אמר לו, יש בחוץ מספיק ישיבות, חלק. מה, אתה צריך אותי? אולי הרב, מוסדות, משהו. אמר לו, תודה, קח. לא לוקח. סיפר לי איזה אפרני, שהיה עוזר של הרב, אומר, אני מסתכל על הצ'ק. אולי הרב השתכנע. אני מתפלל שהרב השתכנע, תפילות שלא לא נענו, הרב לא השתכנע. יש לי כבר, אני כבר מתכנע למי לחלק. כלום. והרב אומר לו, קח את הצ'ק, תחלק את זה בעצמך. טוב, מספר זה אפרני, אני ככה חכה, לא נעים לי, שותק, יוצא. בדרך אני אומר לרב, הרב, למה לא לקחת? היא תתן לישיבה, היא לישיבה. אמר לו, הרב, אתה לוקח מה שנדבק לך ביד. אתה לוקח מה שנדבק לך ביד. ואני רוצה לומר לכם, איך אני פירשתי לעצמי. למה כל הרבנים האחרים דיברו וזה לא הצליח? כי הם חשבו על הצ'ק שבסוף. גם אם לא חשבו, זה היה ככה פה בסוף. זה השיר. אז זה לא עובד. אמר לי פעם איזה מיליארדר אחד. בקצה, בחוף המערבי. הוא אמר לי, תדע לך, בא אליי מישהו, רב, אני מסתכל בעיניים שלו, אני רואה כמה דולרים הוא רוצה. אני יודע לקרוא אותם, אמר לי. זה המקצוע שלי. אמר לי, אני מסתכל אבא שלך, כלום, אפס. כך משה מגיע לפרעה. אז פרעה זז, כך משה מגיע לים סוף. אז ים סוף זז. נקי, אבל עם עוצמה. יש סיפורים על הרב אליהו. אין סוף סיפורים. אין סוף סיפורים. שאתה לא יכול להבין אותם בכלל. לא יכול להבין אותם בכלל. איך זה קורה בכלל? איך זה קורה הסיפורים האלה? איך זה יכול להיות? יש סיפורים, נספר לכם פה בבית, בסוד, שמרוב שם פלא, לא כתבו אותם באביהם של ישראל האחרון. מה, רוצה לשמוע סיפור כזה? כן. לא תאמינו בסוד. זה לא יכול להיות. תאמינו? כן. מה? ראינו בעינינו. אבל זה מהמקום הזה. זה אותו מקום. זה אותו מקום של... שאנחנו חייבים לאמץ אותו לעצמנו. אז הסיפור הפלא שלא כתבנו? טוב. שמעתי אותו מרוני. הנהג של הרב. תאמינו, כן? הוא סיפר שפעם אחת, הוא גר בכפרים של התימנים, בכניסה לירושלים שם, באזור בית שמש, והייתה לו שכנה שהיה לה מכת עכברים בבית. מכת עכברים. מי הביאה מדביר כזה ולא הלך, ומדביר ההוא ולא הלך, וזה, פה משם ולא הולך. ואז היא אומרת לרוני פעם, תשמע, הרב שלך הוא רב גדול, הרבנים בתימן יהודים, איך פותרים בעיה כזאת? תגיד לו שיעשה משהו. מה, הרב, הוא צריך לפתור מות עכברים? לא בשביל זה ממציאים את הרבנים. היא לחצה וביקשה, היא אומרת, תשמע, היא לא מצליחה. הוא אומר, באתי לרב, הרב אמר, לא רוצה לסכם זה. אבל היא לחצה, ועוד פעם, ועוד פעם, אומר, בסוף, הרב אמר, טוב, נכנע. הוא אומר, תגיד לה, פעם הבאה, שתתפוס עכבר, אל תהרוג אותו, חי, תביא אותו לפה, אני צריך לדבר איתו.
אומר לי, רוני, הבאתי לו עכבר חי. הרב לקח את העכבר, אמר, תקשיב, תגיד לכל החברים שלך, שמרדכי אליהו אומר להם, לעזוב את הבית של פלונית. לקח את העכבר חזרה, כך. הרב לקח את העכבר, אמרו, שחררו אותו. לקחו את העכבר, שחררו אותו בבית, מאותו יום, עד היום אין שם עכברים. לא, ברור שאתם מאמינות. אבל לא כתבנו את זה בספר. אני פעם שאלתי, אבא סיפר לי, הוא סיפר את זה לבבא סאלי. הוא אומר שפעם אחת הוא היה אצלו בסעודה, אומר, וישבנו שם בסעודה, והיה יום חם, וזה היה בנגב, והיה זבובים, כל אחד עושה ככה, ככה, כל הזמן. ובבא סאלי אומר, לא התקרב עליו שום זבוב. והוא רואה את כולם ככה, משתגעים. והוא צוחק, הוא אומר להם, תדעו לכם שזבוב, זה יצר הרע, וזה, עושה ככה. אמר הרב, אני ראיתי, עושה ככה, וכולם הולכים. אז סיפר לי פעם מישהו, תלמיד של הרב שהיה, למד איתו מבית ספר יסודי, שהרב היה מורה. אז הוא כבר, אז היה אצלו בכיתה א', הרב היה מורה, ולכל אורך החיים הוא ליבא אותו, כן? אז הוא אומר לי, אני הייתי יושב ליד אבא שלך בשיעורים כל החיים. אני מגיש לו קוסטי ועוגה, ומעולם לא התקרב אליו זבוב. ואנחנו גם כבני בית, אף פעם לא שמנו לב לזה. אבל אחרי שהוא סיפר, גם הוא ככה נזכר לו, וואו, זה נכון. מאיפה זה? זה מהשילוב הפלא הזה, שבין ענווה, שאתה יודע שאתה כלום, לבין העוצמה שאתה יודע ששם השם נקרא עליך. ואני רוצה לומר לכם שאתם בשילוב הזה שבין ענווה אמיתית, שאתה יודע שאתה כלום, לבין זה שאתה אומר שם השם נקרא עליי, אז אני רץ בכל הכוח, ובכל הפיקחות שיש, ובכל העוצמה שיש, ובכל האורפנים שיש, ובכל האהבה שיש, ובכל ה... בכל הכישרונות שיש לי, כל מה שלא כמעט תן לי, בכולם אני משתמש. כלום. אין פרעה, אין ים סוף, אין עכברים, אין יתושים. אין. אין, שוב אין. אין. אז הים רעה וינוס, ושמש בגבעון דום. אז זה לא שאנחנו מציעים לכם את הדברים האלה לעשות. לנסות לעצור את השמש, אין צורך. אבל באמת זה כך. באמת זה כך. ואני רוצה לומר לכם איזה דבר ששמעתי עם הבן שלי, שהוא ככה, כל אחד מהילדים כותב איזה משהו לקראת יום השנה של הרב. אז הוא כתב משהו, אומר, על סבא. הוא אומר, אני רוצה לומר משהו על דברי התורה של סבא. הוא אומר, אנחנו, שבאים לומר דבר תורה, אנחנו רואים איזה חידוש, איזה קושיה, איזה תירוץ, איזה רמב״ם, איזה ריף, איזה רט. אומר, הרב היה בא והיה אומר את אור החיים הקדוש, את האלשיך הקדוש. אומר, לא היה אבל חידושים ולא קושיות, לא תירוצים ולא איזה פלפולים מרוויקים, איזה קושיה שמתרצת מעט. אומר, אנשים היו מוקסמים. ופעם אמר לי איזה חבר, שאלתי אותו, הרב היה אצלכם? אמרו לי, כן. אז איך היה? אמרו לי, מעמד הר סיני. אמרו לי, מה היה מעמד הר סיני? תספר לי מה היה. איזה מעמד הר סיני היה? מה הרב אמר? אמרו, לא יודע מה הרב אמר, אבל זה היה מעמד הר סיני. כי שכינה עמו. ואני אומר לכם, שכינה עמכם. אני אומר לכם, שכינה עמכם.
שלא תהיה פה שום טעות לשום אחת. שכינה עמכם. מה? אמן. אמן כאמת. יש אמן כאן יהיה רצון, יש אמן שזה אמת. אמן ואמן. טוב. איך שתרצו. אבל חייבים, וזה עבודה יומיומית, זה לא פעם אחת הגעתי לשם, אני שם. אנחנו כל יום שם. וכל יום שם עם שכינה עמכם. זה ככה. אני זוכר אולי יותר מכל דבר אחר ששמעתי פעם מהרב צבי יהודה זכרונו לברכה. אני זוכר יותר מהכל את הדבר תורה הזה שאני אגיד לכם עכשיו. אני זוכר אותו, זה היה שבת פרשת קדושים. כל מוצא שבת הוא היה נותן שיעור. יש פה בטח נשים שהבעלים שלהם עוד זכו לעמוד שם. גם אנחנו עושים סבר טוב. גם את, כן, טוב. גם אנחנו. אני עמדתי, שבתי לידו, ממש, כתלמיד, לא זוכר איזה שיעור, א' או ב', והוא לימד את פרפסט קדושים תהיו, והוא אמר, את הפירוש שאני אומר שכולכם מכירים אותו, ואני שמעתי את זה במרחק של חצי מטר, זה נשמע אחרת קצת, כן? הוא אמר, קדושים תהיו, זאת מצווה, אבל קדושים תהיו, זאת גם קביעת עובדה. זהו, ככה. אתם תהיו קדושים, תרצו או לא תרצו. זה כך, זו עובדה. מתוך שזו עובדה, אז זה גם מצווה. זהו, זה אבות. לא יודע אם זה אבות. זה הדבר התורה שכשהוא אמר אותו, הייתי כל כך קרוב שזה נכנס לי לעצמות עד, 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 עד עומק הנשמה. זה היה הדיבור. וזה הדיבור שאני אומר שכינה עמכם זה ככה. זה עובדה. זה עובדה פשוטה. וזה עובדה שצריך לעבוד עליה. מה? עובדה ועבודה. זה עובדה ועבודה. ומתוך שזה עובדה, אז העבודה היא הרבה יותר שמחה ובוטחת ונינוחה. ויש מנוחת הנפש, ויש מצווה להיות במנוחה, אתם יודעים? אנחנו אומרים בתפילה, כל שבת, מנוחת אהבה ואמונה. אה? מנוחת אמת ואמונה, מנוחת שלום ושלווה. מנוחה שלמה? עוד פעם? עוד פעם. מנוחה שלמה? שאתה רוצה בה. מה השם רוצה? שנהיה במנוחה. מנוחה שלמה. שאתה, הוא רוצה בה. אגב שהוא רוצה שנהיה במקום של מנוחה. מנוחה זה לא במקום שאנחנו יושבים... מנוחה זה מנוחת הנפש עם עשייה גדולה. אבל ממקום בוטח כזה. ממקום בוטח. נשים שענות שמן הקולי. נשות בוטחות, תאזן האמרתי. יש ביטוי כזה של מקום בוטח, מקום יציב, בית. ממקום בטח, בוטח כזה, יציב כזה. שכינה שורה בו. ממקום כזה אפשר לבנות עולם. שנות הכל. זהו, מה שאני ניסיתי כעת לעשות זה לנסות להעביר במילים את התחושה שקיבלתי בבית של הרב, בבית של אבא, במשך המון שנים. וגם אני וגם האחים שלי ממש מרגישים שליחות גדולה להעביר את האוצרות המופלאים האלה הלאה. ואתם כולכם מורשות. מוצא לכם בזאת להרגיש בנות של הרב אליהו, אם אתן רוצות, ולקחת את כל המתיקות הזאת ואת כל האור הזה. אנחנו נותנים לכם את זה מתנה. בזאת קיבלתם שיתוף בירושה. שיתפנו אתכם בזאת בירושה, כולכם נכנסתם
הירושה של הרב אליהו, לקבל את הכוח הזה, לקבל את האורות האלה, לקבל את הענווה ואת העוצמה, לקבל את הנחת, את המאור פנים, את המתיקות, את, את המנוחת הנפש, לקבל את הכל, קיבלתם את הכל במתנה. תהיו שלוחות להביא את האור הגדול הזה. נולדו בעצם אחר כך לברך את הבנות ככה, אתן להם איזה ברכה, אנחנו נצלם את זה, איזה ברכה. אתם רוצות ברכה? כן, ברכה. יש פה הוראות של הבמאי. כן, כן. הרב דיבר על זה שבית המקדש ירד בנוי באש, הציבור צריך להתעורר לבנות אותה. בטח.